הטלפון שוב מצלצל אל השממה הנצחית, רחוקה מכל סיב אופטי. כה רחוקה ושוממה שכל אחד מעידודי הפעמון היה חסר ערך לחלוטין, בין הסלעים ושבריהם, האבנים, הצוקים השחורים והעבדיות. מתוך מעגלי השיממון החברתי יוצאים חלוצים לישימון המדברי, מסע חסר כל סוף, אולי גם התחלה, אחר שביל הרים חבוי באפלה. כי אני רק בורח, אני רק בורח, אני רק בורח מפני האמת, ורק בחלומות היא מופיעה, פוצעת אותי ומנפצת, אשליה אחר אשליה. המסע הופך מילוט בשביל אפל וזר, יד מתוך החשיכה מושלת נוגעת קר מאחור חיץ. טראומות יש לוז משלהם. אצלי עברו כבר יותר מ-20 שנים, אבל את התאונה היא שזכתה לכינוי אסון המסוקים. הדחקתי כל שעה מחיי. תמיד נמנעתי מלכתוב על עצמי. אפילו אז, כאשר הטלפון היה טלפון חוגה, שהיית צריך להרים שפורפרת כדי לשוחח עם מישהו, כאשר היה זמן לחשוב, והיה זמן לכתוב, גם אז לא על עצמי. כשאתה חושף את עצמך, עליך לקחת בחשבון את התוצאות האפשריות והנזקים שעלולים להיגרם מכך. שעות הבוקר שטרם מזריחה, השעות שיפה להתעורר בהן, לצלול במעמקי הים, בין בועות אוויר נוצצות ודממת אלמוגים נטרפים, לצלם את שהעין אינה רוצה לשכוח. בחלומות היא מופיעה, פוצעת אותי ומנפצת, אשליה אחר אשליה. שלפו! מה אתה עושה כאן? מה, מילואים? יו, אתה איתנו? לא, איזה קטע, רגע, אני בשוק. רגע, אני בדיוק חוזר מהיחידה. וואלה, דיברו עליך מלא שם, אני שם... שלך כל אלה? שלי. יאללה, תצטרף, יש לנו מסע. מה, תראה להם איך אתה עושה את זה עם הנגובר. ההנגובר הזה, אתה לא תשכח לי אותו, אה? ברור, מה זה? זה כתוב בספר הוראות. אחי, את האמת, אני מת לבוא איתך. אתה יודע, שמיים לא הייתי בבית, אתה מכיר את אבא שלי? אבא שלך, אין עליו. מלך אבא שלך. מה שלמה? אתה יודע. אותו סגנון, יותר היסטרי. לא הודעות מהרגע שיצאתי היום, אבל חוץ מזה, הכל פיקס. וואי, איך הוא הרים את 669 לחפש אותך? דפק לי את כל הפוזה. מה לעשות? יש לו רק אותך. כן. אבל יאללה, שימצא כבר חברה, הגיע הזמן, נו. אבל עזוב אותי, מה איתך? מה אצלך? מה עם אבא שלך? יותר סופית על המנכ"ל שלך? איזה מנכ"ל, תגיד לי. הם צריכים אותי יותר. תגיד, דיברת לאחרונה עם ההורים של... טל? לא. מאז האזכרה. חשבתי להזמין אותם לפסח. אני סוגר. אני חושב שהם יבואו? לא יודע. חגים זה... קשה. כן. אבל תנסה, אני... טוב, אני צריך לזוז, אחי, אבל... שבוע הבא אני יורד דרומה. מה, טיול? כן. בוא'נה, ינקניק, אתה לא מזמין את אחיך?
מה יש לך? ברור שאתה מוזמן. אבל אתה נהיית בחור רציני, תראה. די, תראה מה קורה פה. איזה רציני. האמת, אני עכשיו הרבה בדרום. אני מצלם של החברה להגנת הטבע. וואלה, כן. עומר בא איתי. תבוא, נו. עומר. מה איתו? עומר, נו. חכה רגע. טוב, אני ממש חייב לעוף. כן, יאללה, גם אני. אני אנסה להגיע. עכשיו בוא. בסדר? אוהב אותך, בן אדם. יאללה. תביא אותך. יאללה. יאללה. לך מפה. יאללה, ביי, ביי. יאללה, בואו. כוכב, מה המצב? חייב אותך מחר, אח שלי, חייב. מה יש? מה יש? סוף סוף הולכים לגלות אותי, אחי, יש עבודה. בסרט. מה סרט? כן, אחי, זה הצ'אנס שלי. תמר סידרה לנו. מה, על סט כאילו? כן, על סט. אתה יודע שנסחוב פנסים ויסנג'רו אותנו, נכון? נו, אל תנחס, אחי, סרט אני אומר לך, מגלים אותי שם, בדוק. יאללה, נו. אני איתך. יאללה, אח שלי, ביי. סליחה, אמא, אוהב אותך. מיכאי! מה זה? פזצת של כוסיות? בוא. הבנת? צריך לאכול חול. יאללה, רק אותי הבמאי הזה עם הפזצתות האלה. ואחר כך עוברים ל-400. בסדר. יש מגבונים, איפה? תביא. יו, יפה מאוד. אללה, חושב כולנו היינו בפלחן. מה יש לאכול? שניצלים. אני ביקשתי שניצלים, חבר'ה. אני ביקשתי שניצלים כבר אתמול. תגיד, היית בגולני? גולני? לא. וואלה, כי יש לך את הדיבור, זה טוב. וואלה, מעריך את הפרגון, אח שלי. וואלה, כן, עכשיו אני עובד על משחק מתודי. אני totally בזון, אני כבר איזה חודש ישן בסקאשים, אחי. אני מפזר פונגימון, נותן לעצמי שעות ביציאה, הכל. איפה? בבית. שעות ביציאה, אני יוצא מאוחר. כן. בטח הסוכנת. לא הסכמנו, סתם דיברנו על 100 שקל נו. אז מעיין שאלה את המפקדת אם אפשר לשאול שאלה לא רלוונטית. ואז היא שאלה אם אנחנו נזכור שבת. ואז היא אמרה לה, זה לא רלוונטי. אני לא מבינה את הקולים פה, למה היא אמרה שהיא יכולה לשאול שאלה לא רלוונטית, ואז היא אמרה לה, זה לא רלוונטי. לא מבינה. ככה זה בצבא, תתרגלי, ממי.
מה דני רובס עכשיו? תגידי, מה הקשר? די, שוב פעם פרויקט יום הזיכרון. כל שנה, יום הזיכרון, די, נו. כמה אפשר? נשאר עם הורים, דודים, עם אחיות, אחים, די, תורידי אותי מזה, נו. אני מספיק מיוחצן. די, חלאס, אני לא עושה את זה, זהו, די. עכשיו, דברי איתי דוגרי, איך היה האודישן? איך היה האמת עם נופר? קיבלתי את התפקיד. נו, טוב, אז מה דברי את עושה ברגילה? חשבנו לטייל בגולן. איפה בגולן? לנחל... נו, לנחל הזה שיש בגולן. נחל יהודיה. מה? נחל יהודיה. נחל יהודיה. כן, נו, יהודיה. יאללה, נו, תשכילי אותי. סבבה. זה קטע טוב. Half the night I waste in sighs. Half in dreams I sorrow after. The delight of early skies. In a wakeful doze I sorrow. For the hand, the lips. The end, the lip, בסדר. מהמם. תעשי רגע חיקוי של זאת עם המפקדה עם השפתיים. Kami, I can't talk right now. No, I have to go stay in the chet. And I have to say a really complicated lie לקבלת מפקדת המחלקה. No, I'll send you a picture. Okay. Bye. מפקדת המחלקה. אתה משתתף בסרט? לא, אני מצדיע למפקדת. סליחה, שמעת אותי. סתם, אמא שלי פשוט היא נורא מודאגת. היא בחו"ל, אבא שלי בניו יורק. וואלה. בסדר, אפשר להבין אותם. כן, אבא שלי בהוד השרון והוא דואג לי. שנייה. אמא שלי, הבטחתי לשלוח לה תמונה. תגיד, נו, איזה יותר יפה בעיניך? את זה לשלוח לאמא שלך? כן, היא כבר גילה. נו, אז איזה יותר חמוד. אני חושב גם על הראשון. כן? כן, חמוד. יודעת מה, הבאת לי רעיון. אני גם אשלח תמונה לאבא שלי. כן? של חמור. יש כאן חמורים? יש כאן חמור ענק. תראי איזה חמור. תראי מה זה. לא חמוד. מאוד. אהלן. סליחה שאני ככה מפריע. את פשוט, מקודם, מה שהקראת, מאלף ברמות, וואו. זה טניסון, המשורר. אני מאוד אוהב שירה, שתדעי לך. מאוד אוהב. איזה קטע את הכי אוהבת? שהם נפגשים בפעם הראשונה. זה קטע, וואו. חזרנו לעבוד! מה, אתה הולך? כן, יש עבודה. אז מה? טובה חדשה. כן. גם אני. באמת? מאיפה? אקוודור. כן. וחיילת בודדה. מכיר את ההרגשה. יפה מדי בשביל להיות בודדה. רגע, שנייה. טוב, קוראים לי. נעים להכיר. מאוד.
שאפתי לתוך תוכי את האוויר החם שנשב ברכות. מביט אל המרחב הזה שנפרס לפניי. מרחב עצום, הזרוע אבנים וסלעים צהובים, חומים ושחורים, כהים ובהירים, מסודרים באנרכיה צבעונית. בסדקיהם מקומות מסתור חבויים מן העין. אמרת אותו. מילא הלכנו איזה שעה בשביל להחזיר ספר לאיזה בחורה שאתה לא מכיר, אבל אפילו את המספר שלו לא לקחת. אתה לקחת מספיק מספרים בשביל שנינו. מה אתה עושה מחר? סוחב איזה משהו למישהו. מזיז את הזה לשם. גם אני. אני ממען פרחים. מה, זו עבודה מועדפת. מתי המוזיקון? עוד איזה חודש. בטירונות לא סחבתי ככה, למה לא אמרת שזו עבודה כל כך קשה? דווקא נראה שגילו אותך. תסתלבט עליי, אה? תביא את הפקה. וואי, נתפס לי הגב. אמרת אותי. אז הלכת קצת, מה קרה, עומר? בצבא סחבת פי 10, יא עגלה, הזדקנת. תסתלבט עליי, אה? תגיד, יש לך לפעמים תחושה כאילו השיא שלך היה בצבא? מה חסר, אחי? מה, השבתות? המסדרים? הלישון עם עכברים, אחי? מה, החבר'ה? תחושה שצריך אותך. כן. תראה את גיא, הסתדר, הוא מ"פ עכשיו. התפגשתי איתו אתמול. אני יודע, אומר, ברור שלפעמים בא לי לחזור לצבא. גם כיף לי במילואים. אבל לא יודע, תראה את גיא. תכון שבתות, ואנחנו... אנחנו... ציפורים חופשיות. לא יודע. כנראה אני ציפיתי למשהו יותר... משמעותי? כן, תפקיד משמעותי. פנסי הרחוב החלו מאירים את פניהם המתעלמות של העוברים והשבים. באחד הרחובות עיניו גילו אותה בין יושבי המסעדה. נפשו ניסתה ללא הצלחה לחדור כקרני האור ולנוח אל מול האישה, אך המקום שלמולה היה תפוס. היי, אבא. יפתח ראש, לא הספקתי לראות אותך. איך היה השבוע? היה מעולה. איזה יופי. איפה אתה? אני בדרך לבור של יוסי, צריך עזרה לכמה ימים. תגיד, ראית את הטפסים של הפסיכומטרי שהשארתי לך? כן, כן. בטח, ראיתי. תדבר איתם, זה לא תחת ההרשמה. טוב, אני צריך לזוז, לדבר איתך, בסדר? אוהב אותך. גם אני. האמריקאית המוזרה הזאת? אחי, כשתראה כמוה, תוכל להיות מוזר. אחי, הבטחת שתסדר לי תפקיד בסרט. אחי, סידרתי, אבל הורידו את הסצנה. אבל וואלה, יש לך מזל שירד לך התפקיד הזה של האפסנאי. בוא'נה, איזה הפקה שכונה, אתם לא מבינים? על הבוקר אוספים אותי, 4 בבוקר, סבבה? אני גמור, מת, עייף, מת, ומגיע אליי, לא מונית, מגיע הסעה עם כל הצוות, כן? עכשיו, כל הדרך המלבישה הזאת יושבת לי על המוח, אומרת לי, מה היא אמרה? שמסרסים אותה אומנותי. עכשיו אני אומר לה, מה, נשמה, זה סרט על הצבא, כולם עם מדים. איפה פה אומנותיות בדיוק? יאללה, שימי לי מדים, עוף לי מהפנים. קיצור, כולם שם נאן אקטורס. סבבה, זה... לא, שלום לך. אוקיי, גוד, אהבתי את המעיל. מלצר? הלו? כן, בוא, חבר פה משהו. רגע, נו, אז מה, עוד סרט על הצבא? לא סתם סרט, אני משחק קצין. עכשיו קצת... לא יודע, פוסט-טראומה. לא פוסט... מה? היא תעמוד פה? תביא משהו, בבקשה. תודה. תודה רבה. נו, חברים. תודה רבה באמת. Wait, so you went to the Sacre? I'd love to go there.
זה שלי נעים. זה סך, מה זה סך? מה המצב? מה יש לך אתה? סחנה זה מקום מהמם. זה מדהים, זה מרחבי הטבע, זה יופי של דבר זה. מרחבי הטבע? כן, אחי. שתדע לך שאני מאוד מחובר לטבע. אני צופה בשועלים. בטח. או, בבקשה, יופי. אני רוצה מקלן 15. תרצי להזמין? אפשר טוסט עם גבינה עם עגבנייה, אבל בלי חסה, בלי זיתים, בלי בצל, עם סלט קטן. רשמת? יופי. ואני רוצה מקלן 15, הרבה קרח, ושלא יתקמצנו. שיביאו כמו שצריך. ואדממה. אדממה? של כוסי. אני שומר. מה? מה בשבילך? רק מים. ראית מה זה? עוד איזה מלצר חי בסרט, יש שחקן יונה. בסדר, רשמת? שלא תתבלבל. לא רשום. יופי, מעולה. תודה. יאללה, נזוז? היינו זזים? וואי, שומעת? מה? אין עליי ארנק. שכחתי בבית. מצב את משלמת עליי? את כובשת לך פאבים, אני מתבודד בערים. מה שלא היה בינינו נפל בין השירים. כל הדברים שרציתי לומר נמצאים באחסון בסוף העולם. יחמן? יא. יעל, אני שולח לך עכשיו משהו, כתוב שם מי כתב את זה. אני צריך שתשיגי לי אותו. תודה. ביי, יום טוב. מחכה למישהו? חבר שלי מאחר. אני אחכה איתך. מה, לא צריכה שומר ראש, אתה יודע. כן. את עצמאית וחזקה, ולמה עדיין יש גברים בעולם? לגמרי. למה כזה קרבי? סתם. ערב ארוך. והבחורה היא... יש לך תחרות קשה. אז מה? אתה כותב. מה כותב? פשוט ראיתי אותך כותב, אז... תכתוב לי גם. בהקדשה
מקרב לב. בוסית, אחי. להפתח. בשבילך. התחלתי לרוץ בלילות, תר אחר נפלאות השממה. בחיפוש שווא אחר האושר. אך הביישנות הייתה לי למכשול. כי לא יכולתי לשאת כל מחשבה אודותייך בלי לרצות בך. זה לא מעכשיו. נכון, אבל אני מקדיש לך את זה עכשיו. כתבת לאי? אין לי ואין כלום, זה מזמן. לא למדת. בנות אוהבות מניאקים. יותר טוב תקדיש שירים לחבר'ה שלך. עשיתי את זה. חבר שלך כאן. תודה. השמש שוב שוקעת, צובעת האופק בחתום, מראה שחוזר על עצמו, מנסה להיות זיכרון, מראה שחוזר על עצמו, מנסה להיות זיכרון. מאז ומעולם היא שוקעת, צובעת האופק בחתום, אבל אנו שוכחים הזוועות, שוכחים את עצמנו, אבל אנו שוכחים הזוועות, מנסים להיות זיכרון. דוד סמואלוב, תסתכל על הר מירון ותשאל את עצמך מה הוא מזכיר לך. לי הוא מזכיר עכשיו איש מיוחד, האיש המחייך. שתראה הרבה שקיעות ויהיו לך רק זריחות. שלום חן. מזל טוב ליום הולדתך. אני לא סגור על כמה בדיוק, אבל מה שלא יהיה, אני מקווה שאין לך שום בעיה עם הפרידה הזאת מהילדות. אני עכשיו קבור באיזה תנוחה עוברית בסקה שלי. לא התרחצתי 3 ימים, אבל זה לא צריך לעניין אותך. פשוט אני לא יכול סתם לכתוב לכל מיני אנשים במקום למי שאני רוצה באמת. אני בטירונות 0-2, מה לעשות? החלומות האמיתיים אף פעם לא מתגשמים. תקוע עם כל מיני אנשים שאני לא רגיל לחברתם. אין לי עדיין שיבוץ, אבל אני ממשיך לטפל בפרופיל שלי, בנחישות ובכוונה להמשיך שירות בחטיבת חי"ר. השהייה כאן לא ממש תורמת לי, חוץ מחוסר שעות שינה, בדידות וריקנות צבאית. שכחתי להוסיף, בעצם לסכם. פגיעה לאורך זמן ביכולת החשיבה. אין כאן כלום. זו גם הסיבה שאני ממשיך לכתוב. אולי אם תתייחסי למכתב בקצת הומור, אני משוכנע שהוא טיפה מצחיק. בהסתכלות שלי על החיים, אני מתייחס לרוב הדברים, רוב הזמן, אם לא כל הזמן, בהומור. תמיד תהיה זיכרון, תמיד תהיה זיכרון. בוא נעבור פעם מהצעה עם זכרות, טוב? אני. סבבה, נתתם לי עוד שעות של משרד הביטחון. אבל זה לא עוזר.
אני עדיין לא מצליח לישון, עדיין יש לי סיוטים ואני עדיין תקוע. על מה אני תקוע? על מה אני חולם בלילה? על איך שסחבנו אותו לאמבולנס, שכל הגוף שלו פתוח, מה הטקסט? בסדר, בואו נעבור לקטע הבא. של החייל המשוחרר? חייל משוחרר, אין דבר כזה באמת. אתה תמיד סוחב איתך משהו. כן, הוא כמו כאבי ברכיים מהפזצטות וזה. כן, גם זה. אבל בעיקר אתה סוחב אשמה. כי רגשות אשם זה כמו מים. הם תמיד מוצאים את הדרך. איפה היית, איפה לא היית, מה... לא אמרתי. אתה פשוט מרגיש שאתה לא יכול יותר לסחוב את התחושה. עד שאתה פשוט מרגיש שאתה לא יכול לסחוב את התחושה הזאת. אתה לא יכול לסחוב את התחושה הזאת. איפה היית? איפה לא היית? מה לא אמרת? מה קורה? היי, הכל טוב. אתה יפתח? בוא'נה, אתה מה זה מוכר לי? עבדתי על הסט שלך לפני כמה ימים. וואלה? איזה קטע. אז אתה יודע על מה הסרט, כן? כן, קצת. הכל בסדר? כן, כן. סתם פשוט הרבה זמן לא היה לי התקף. כן, נחנק קצת שם. אין אוויר. כן, האוויר לא משהו. קיצר, קראתי את השיר שלך, קריאות קור. זה מאוד נגע לי. רציתי להציע לך לכתוב שיר אהבה לסרט שלי. תראה, אני לא באמת משורר. אני כותב לחברים וכאלה. נראה לי לכתוב לסרט זה קצת גדול עליי. טוב. מה, חוץ מזה? עובד, לומד? מצלם. עובד בבר, כל מיני. תל אביב? כן, בסנסט. מקום של התעשייה. מה, גם אתה רוצה להיות שחקן? לא. לא, יוסי הבעלים פשוט, הוא שכן שלי, אז אני עוזר לו שם כמה ימים. תשמע, תודה על ההצעה, אבל אני עדיין לא שחררתי אותך. יום אחרי החזרות אני אקפוץ לסנסט לדבר. סגרנו? בשנה שעברה היה חורף קשה, ואני מדמיין מה יקרה. הטלפון צלצל אל השממה הנצחית. זקן אחד הניח שפופר את הטלפון הציבורי במקומה, והחל מכוון צעדיו לעבר אורות בית המרזח הסמוך. עוד צעד נותר לעבור בכדי להתגבר על הפחד, והנה הוא בפנים. אהלן. מה המצב? לשתות משהו? אותך. בלי קרח. תפתח כאן? יפתח יצא מוקדם היום. אבל כאן הרבה זמן? יותר גרוע, זה שותפה. מה, הפעם הראשונה פה? בערך. אני משתדל להתרחק מהעבודה אחרי שעות העבודה. סוג של פרי, הכי טוב שלך. וואלה. אף אחד לא ראה אותו. אני ראיתי. אני חברה בקבוצה כזאת של הסרט הטוב שאף אחד לא ראה. יש קבוצה כזאת. יש קבוצה, פשוט אין בה הרבה חברים, אבל הוא לגמרי מככב שם. אבל אם כבר העלינו את זה, אז השם של הסרט קצת בעייתי. כאילו, אם היית בוחר בשם ספציפי יותר של פרי, נגיד, אתה מבין? למשל, כמו הסרט שלך שזכה באופיר? סרט לא משהו. נכון, אבל שם פצצה. פעם אחת בארץ רחוקה, זה בום, זה שובר הקופות. חייב, זה נשמע קסום כזה. כן. כן, לא הצלחתי לבוא עם אף סרט מאז. מה לך וליפתח? לא הרבה, פשוט ראיתי משהו שהוא כתב. לראות
רוצה אולי שהוא יכתוב שיר לסרט החדש שלי. אז אתה עושה עוד סרט. כן, על מה? פוסט-טראומה. כן, לא בטוח שכולם יכולים להבין את זה. איך קוראים לרוסי הזה שאמר... אי אפשר לבקש מזה שחם לו, שיבין את זה שקר לו. סולג'ניצין. וואו, כן, כן. אין על הרוסי. טוב, סתם לא, יכול להיות שאני פשוט אנסה להנמיך ציפיות. מקסימום תראה את זה בקבוצה הזאת. הסרט הכי טוב, שאף אחד לא ראה. בדיוק שם. מצאתי את זה ברשת, זה היה מנולן בתוך המדים של חבר שלו שנהרג. לא יודע איכשהו, זה הזכיר לי את החוויות שלי מהצבא. תסתכל על הר מירון ותשאל את עצמך, מה הוא מזכיר לך? לי הוא מזכיר איש מיוחד, האיש המחייך, שתראה הרבה שקיעות ושיהיו לך רק זריחות. כן, הוא סיפר לי על השיר הזה. כולם כותבים שירים בצבא. תארי לעצמך שאת עומדת מול הנוף הכי יפה בעולם. אתה רואה את זה, אתה לא יכול שלא לכתוב משהו. אבל זה אשליה, כי בשנייה אחת הכל יכול להתהפך. ואז הדבר הזה שכתבת הופך להיות שיר שקוראים פעם בשנה מעל הקבר שלך. זה הסיפור של לבנון. שם, בהשממה הנצחית האינסופית, אולי היה הטלפון סובל מעט מבדידות, אך לפחות היינו צריך לשאת את עול שיחותיהם של בני האדם השונים. איש אינו משתף אותו בבעיותיו, וחולק עמו את תסכוליו. לשפופרתו לא מגיעות שמועות צהובות, לא מצוטטים לו, ואף אחד לא יכול לנצל אותו לרעה. היי אבא. מה שלומך, חמוד? טוב, מה קורה? תמונה יפה שלחת. תשמע רגע. הציעו לי לכתוב שיר אהבה לסרט. לסרט? מה אתה אומר? אבל... אני לא יודע, יוצאים לי רק שירים מבאסים כאלה. מבאסים זה מצוין. יפתח, יש לך כישרון. אין לך חברה, תמנף. אתה יודע שזה מדלג דור הכישרון, הלוואי עליי. כרגע נראה שהחברה מדלגת דור. מה יש כאן למנף? הבנות מתות על זה, מתות על הבאסה הזאת. ויפתח, לגבי הטפסים... כן, אבא. פסיכומטרי, אני אשתדל מחר. אוהב אותך. גם אני. ישנה לטאה אחת, מאלה שהזכרתי קודם לכן, שהייתה משתעשעת לה במנגנון הספרתי הישן המותקן בו, לאחר שמצאה מחסה תחת שפופרתו מאימת טלפיו של עת השממה. איך זה עלייך? זה מה שכתבת על החשבון. איזה חשבון? טוב, בבא. איזה? לא, זה השיר הזה, אני עושה עליו חזרות כל היום, תקעו לי בראש. סליחה, מקלן 15, ומה... בסדר, בבקשה. נו? מה לא קיבלתי? אז מי? דודו? איך דודו? כולו בן 200, כולו מקריח עם מפרצים, את רצינית איתי? מי רוצה לראות את המכוער הזה? הוא קיבל... דודו! טוב, ביי, ביי.
איזה סרט של כוסיות נשמע לך. אהבה בערבה? דווקא נשמע רומנטי. סינדרלה, פה זה לא אמריקה עם שירים מהמאה ה-16, סבבה? זה לא... זה ישראל, זה לא עובד פה כל הדברים האלה, אוקיי? אני הכי בעד רומנטיקה, אבל מה לעשות, לא עובד. טוב, אני בשירותים. Wat huze. Hey, Liana, can you pick me up? Yossi's. Okay, thanks. Bye. סליחה, תוכלי למסור את זה ליפתח בבקשה? כן, בטח. החושך הזה, אני לא יודע, ואולי זוהי סתם אשליה. אניסון, היי. מה קורה? אתה זוכר? ברור שאני זוכר. מה את עושה פה? טוב, מה אתה עושה? סתם, אני כותב איזה שיר לסרט. שיר רומנטי. ואיך הולך לך? בשיר או ברומנטי? בשניהם. תקוע בבית האחרון. אולי לא צריך אותו. אתה יודע, נגיד גם שייקספיר, בסוף זוכרים רק שורה אחת. וואלה. כן. זאת השורה שחסרה לי. מה, נו, אתה רוצה לראות לי מה כתבת? לא. לא. אתה יודע מה זה רומנטיק פואטרי? זה לכתוב במילים יפות. איך אתה מוותר על מה שנוח לך בשביל משהו שחשוב לך. זה כמו שאני, במקום שאני הולכת ללמוד בקולג' אני לומדת פה לאכול חול. טוב, אני אזוז. ותודה על הספר. הנה הוא בפנים, מפלס דרכו בין הסובעים. הוא הזמין וודקה, משקה זול שאינו מתבייש לצד עמיתו רב היוקרה, הוויסקי. עיניו החלו לפשוט את מעטה ההבנה שאפף אותן, והתמקדו בכוס המשקה המתרוקנת ומתמלאת שוב ושוב. עשי לעצמך טובה. אל תהיי שחקנית. אל תדאג. יש לי כבר סידור. תחילה לקריין בשדה תעופה. הנה, ראית את סופרמן המקורי? בעצם הצעירה מדי. לא, ברור שראיתי. מה, אני חולה על ג'ין אקמן. קריפטונייט. אתה יודע שזה לא השם האמיתי שלה? את זוכרת שהוא סובב את כדור הארץ לאחורה בשביל להציל את האהובה שלו? יוג'ין אלן הקמן. מה אמרת? מה? לא בסדר. לא, נו, אמרת שהוא מחזיר את העולם אחורה. כן. שמעת פעם על סון המסוקים? לפני 20 ומשהו שנים אני יושב תוך יסעור עם אפוד בקסדה על הראש. יום חשוך באמצע פברואר, כל היום לא הפסיק לרדת גשם. אני יושב עם עוד 30 ומשהו חבר'ה. על ספסל ברזל מנסים לחמם את האצבעות, כי קר למות. אנחנו
בחוץ יש רעש מטורף של פלואים. לידי יושב אביב. פתאום נכנס איזה קצין, אומר, שניכם חופשיים, שאחד ירד. אז אני אומר לה, יאללה, אני ארד. אז הוא עושה לי כזה, אתה בטוח? ואני, כן. ירדתי. זהו. חמש דקות. אחר כך לא היה אף אחד יותר. חמש דקות. קבעו אותנו עם השקי חול האלה. אחלה תפקיד, סדרה לך רומי מחיפה. תמר ממשמר העמק. רומי, אני מסדר לך. תודה, אני לא צריך סידור. צוחק, אחי. מה נהיה? לא בא לי טוב הסרט הזה. יש שם איזה קטע עם פסיכולוגית. באמת? בזמן האחרון זה לא יוצא לי מהראש. כן, גם לי. זה בגלל יום הזיכרון. אולי. שמת את האבן? לא. נלך יחד? כן. שמעתי שקורס כתיבה יוצרת זה מרפא. מעניין, אתה פרסומת? למה, גם לך שלחו את זה? כן. כל המקריירה שלי, 5% הנחה למשוחררים. נרשמת? לא. נרשמתי לחקלאות באוקטובר. וואלה. נסחפת עם המיון פרחים. אתה ידעת שעצים מתקשרים אחד עם השני? אז אתה גם עושה NLP לעצים עכשיו. יפה. תגיד, אתה זוכר את הבלטם השני בסוף מסלול? הגענו להר ההוא, כבר באנו ללכת לישון, פתאום בום, עוד 8 קילומטר. ראיתי שבקושי נשמת, אבל בכל זאת המשכת עם הבדיחות שלך. היה לי ברור שיהיה עוד אחד. כן, ואמרת לי, ואני לא האמנתי לך. אז אמרתי לעצמי, סמרטוט, תסתום ותמשיך. זה בזכותך שסיימתי. טוב, מה אתה מספיד אותי עכשיו? העולם מתחלק לאלה שמוכנים לבלטם ואלה שלא. אני לא. אז עכשיו אני ממזר בלטמים. נרשמתי לתל חי וגם לעברית, ואני מתחיל פסיכומטרי. אתה משאיר אותי לבד, ימני? נראה לי מצאנו את הבעלים האמיתיים שלך. שלך. למזר בלטם עם יד דפוק. למחרת שאפתי לתוך תוכי את האוויר החם שנשב ברכות. מביט אל המרחב הזה שנפרס לפניי. מרחב עצום הזרוע אבנים וסלעים צהובים, חומים ושחורים, קהים ובהירים, מסודרים באנרכיה צבעונית. בגבוה שבצורים
שן צוק הנישא מעל הכל, כינן את השממה הנצחית, שממת האינסוף. אתה כתבת את זה? יאללה, בוא, יש עבודה, בוא. את כובשת ברים, אני מתבודד בהרים. מה שלא היה בינינו נפל בין השירים. רובץ לו הטלפון בלב השממה הנצחית, ואולי באחד מצדדיה. מצא הוא את מקומו בין החיות והצמחים, שהשממה נחלתם והבדידות מקור אושרם. את כובשת לך פאבים, אני מתבודד בהרים. מה שלא היה בינינו נפל בין השירים. איפה עומר? עומר לומד לפסיכומטרי. מה, מי שכנע אותו? או תמר או רומי, שמע, אני כבר לא עוקב אחריו. איפה הסיגריות? שם תחפש. זה התסריט? אפשר לקרוא? בטח. השמש הקופחת החלה לאבד משיווי משקלה ולמטות מערבה. הרמתי את ראשי, מחפש אחר הלטאה, והיא התמתחה. לוחשת לי את סוד השממה. לבקעת החולות חזרתי, שם פגשתי בו שוב. דומם יותר מתמיד, האציל בחיות השממה, והיחיד שידע את האמת. בסרט הזה אתה כותב שיר, אבל טקסט חזק מאוד. מה קורה בסוף? לא יודע, לא קראתי עד הסוף. למה? כי כל הדבר הזה זה הטעות. יש לי בעיה עם הסרט הזה, אני לא מסוגל לכתוב על זה כלום. נסגר איתך. אוקיי. בסרט הזה לקחו את העדות שאנחנו נתנו. הגופה שסוחבים שם זה טל. הייתי השבוע במצוק. לקנות נעליים. פתאום קלטתי את כל הקיר הזה של הסנפלינג, כל הציוד של החבלים, כל הבבים האלה. פתאום קלטתי שמאז לא טיפסתי בכלל, אחי. התחלנו לנסוע לסקוטלנד, לטפס עליו בנביס אחרי השחרור. אין, אחי, אני לא מסוגל לכתוב על הדבר הזה כלום. זה מגעיל אותי. זה מזויף, זה עושה לי גועל מעצמי. אחרי השחרור, רוצה לשמוע משהו? אני יודע מה אתם חושבים עליי, בסדר? המושלם הזה שהכל סודר אצלו, שאני לא רגיש כמוכם. כי אתה באמת מושלם ולא רגיש. אתה יודע למה לא מרים טלפון? זה מציף אותי. חלב. אני חייב להתעלם מזה. כשאני עומד מול החיילים שלי והם בחטא, אני מסתכל להם בפנים, אחי. אני רואה איך הם מסתכלים עליי
מקשיבים לכל מילה שאני אומר, שלה פה. אני כאילו חושב, איזה דפוק זה. בוא, אני כולה בן 25. אני עדיין עושה כביסה בבית אצל אמא שלי, 70% מהזמן אני האבא והאמא שלהם. אם קורה למישהו משהו, זה... עליי. ואין. במצב אני עובר את זה עוד פעם. אז כן. אני לא בקשר. אחי יקר. אוהב אותך. אהבת נפש, באמת. מי זאת טניסון? עזוב, סתם אחת יוצאת עם ההוא מהסרט. הבנתי. הסתם שחקן יוצא עם הסתם אחת. הבנתי אותך. זה לא השם שלה גם, נכון? אני אפילו לא יודע איך קוראים לה, אחי. היה זה ליל ירח מלא. האופק נראה עזוב מאורות הערים, אך בוהק בחלקו באור כסוף ומשקר. סלעים שעייפו מלעמוד, נתנו עצמם לחסדי הרוח. זו סדרה אותם כאהבת נפשה, שער נושק שער. זהו מקור הבוהק, אשר מציף את לילות הירח, אמרתי בליבי, שהחל פועם בחוזקה למראה צבע אורך, הקורן מן החולות. שלה פה, יא חופר. השאירה מספר טלפון, נו, תקשר אליה כבר. אכלת לי את הראש. אז פה עולה, כאילו כל הדברים שרציתי לומר. מה שהכי חשוב זה שאתה לא דמות אחרת פתאום. אתה הקצין הזה הקשוח וזה ששר. כל הדברים שרציתי לומר נמצאים באחסון בסוף העולם. כן, חמוד שלי, מה שלומך? בסוף העולם. התפטרתי. מיוסי? כל הכבוד, גאה בך. חשוב לדעת להתפטר. כן, אני יודע שאני צריך להתחיל משהו מסודר, פשוט... יפתח, רק משהו קטן. השיר שאתה כותב, תראה שזה שיר שלך, ולא שיר של מישהו אחר. טוב, אבא, אני צריך לנתק, אני אדבר איתך. ביי. היי, הגעת? כן, אני זז בדיוק. אתה עדיין לא שלחת לי את הסוף של השיר, זאת אומרת, ראיתי ששלחת ומחקת. כן, תראה, פשוט... כל הדבר הזה זו טעות. יש לי בעיה עם הסרט הזה. אני לא בטוח שאני רוצה שהשיר שלי יופיע בו. בכלל אמרתי לך שאני כותב לחברים וכאלה, אז... בסדר. בסופו של דבר זאת החלטה שלך. אני פשוט באמת אוהב את איך שאתה כותב. באמת, זה מתחבר לי למה שאני רוצה להגיד בסרט שלי. אתה מבין? שמעת על אסון המסוקים? כן. כל החיים אתה חושב שאתה מוגן, כי אתה לא מדבר על זה. עד שיום אחד אשתך רוצה להתגרש ממך, כי היא לא מסוגלת יותר לסבול את זה שאתה שותה כל הזמן. ואז אתה מבין שאי אפשר לברוח. אי אפשר לברוח? אי אפשר לברוח, כי זה פה.
בזיכרונות האלה שלא נמחקים. על זה הסרט שלי. אבל זה לא בסרט שלך. מה לא? אסון המסוקים, לבנון, כל זה לא בסרט שלך. הזיכרונות האלה שלא נמחקים, אתה לקחת ממישהו אחר. הסרט שלך קורה במדבר. אתה עדיין בורח. לא בדיוק ככה. ברור שזה קשה לדבר על דברים שקרו לך. הרבה יותר קל לדבר על דברים שקרו למישהו אחר. פשוט, יש לי הרגשה שיש לך איזה עניין פתוח, ושאתה מנסה לסגור אותו דרך הסיפור שלי. אתה צריך לסגור את הסיפור שלך בעצמך. אוקיי, אני צריך לחזור. השעון בינתיים ממשיך לתקתק בספירה האינסופית של רגעים מבוזבזים. סבל נמדד בדמעות, גם אם איש לא הזיל דמעה. בזמן אבוד נמדד בשניות, גם אם איש לא מנע את הרגעים החולפים. חייגתי מן השממה. האנשים כאן לא מוחות את דמעותיי בחיקן. לא אדע הלו? שלום, זה תמי? בין שורות הברושים שלום. הייתי עם בן שלך בצוות. בסדר אותי. הלו, לקחת את הזמן שלך. חשבתי שיש לך חבר. כבר לא, ואתה כתבת לי את השיר. את כובשת לך פעמים. את חושבת? החשבון אצלי. נחמנית, חיפשתי את החשבון הזה. סליחה. תגידי, למה לא אמרת כלום שנפגשנו? לא התקשרת, אז השארתי לך מספר טלפון. נראה לי שזאת השורה שהייתה חסרה לך. מה קורה בסוף הסרט? בסוף הם מתנשקים. איפה אתה? אני פה במדבר, מצלם כמה גמלים. ואת? אני יותר בכדי שחמורים עכשיו. אתה יודע איך אומרים חמור באנגלית? כן, יודע. בסדר, גם את לא משהו, קלישה אמריקאית. זה לא פייר, התזת אותי מאוד משכנעות. אני אקח את זה בחשבון. נו, אז תבוא לבקר אותי? נשארתי שבת. לא יודע. נו, אני חיילת בודדה. יפות. חיילת בודדה מהמאה ה-19 בשממה אינסופית. זה נשמע כמו שיר. נו, אז מה עם הסוף של השיר? שמחי עליי, טניסון. מהאוויר הדברים נראים אחרת. נזכרתי בסיפור שכתבתי. כך גם עם רומי הגיל או מרחק הזמן, אז כן, לקחתי בחשבון את התוצאות האפשריות ואת הנזקים שעלולים להיגרם מכך. ונתתי לך צ'אנס. אחרי הכל, גם אתה נתת לי. אמשיך לחלום על צבע עינייך, אותם שוב ושוב בטעם שפתייך, אאחז עוד פעם אחת בדמותך
חושת לך פאבים, אני מתבודד בערים. מה שלא היה בינינו נפל בין השירים. כל הדברים שרציתי לומר נמצאים באחסון בסוף העולם. בשנה שעברה היה חורף קשה, אני מדמיין מה יקרה. רוחי שפופה על קרקע שלך מתנשאת באוויר. אני צריך לברוח מהעיר. כל הדברים שרציתי לומר נמצאים באחסון בסוף העולם. כל הפרחים שרמזתי נבלו באוויר. אחרים יפרחו. כל הדברים שרציתי לומר נמצאים באחסון בסוף העולם. בחושך הזה אני לא אדע, ואולי זוהי סתם אשליה.